משואה לתקומה, עוסק בזיכרון הבין-דורי, בגאווה בהישגים ובחתירה לשיפור בכל המישורים. מדובר בפרק הזמן שעבר העם היהודי במאה ה-20, מהיותו עם נרדף ומושמד בידי הנאצים ועוזריהם במהלך מלחמת העולם השנייה, עד להיותו עם המקים מולדת חדשה בארץ ישראל. כאשר אני נשאלת מתי הכי טוב לבקר בארץ, אני טוענת שזה בתקופה שבין יום השואה ליום העצמאות, או אז אפשר להבין ולחוות מהי המשמעות של עצמאות ישראל. בזמן הזה ההיסטוריה של המדינה מרוכזת בכמוסה המתארת את הצמתים המשמעותיים ביותר בעשורים האחרונים. איך המעבר משואה לתקומה ממלא את האוויר? איך היישוב הקטן שהיה נחוש שהחלק הארי של עמו הוכחד מצליח להמאיס את החיים על הכובש הבריטי, לסלקו מהארץ, להילחם בצבאות ערב ולהשיג את העצמאות הנחשפת. ברצף הזה, מיום השואה, דרך יום הזיכרון ועד ליום העצמאות, אנחנו מתחברים לדורות הקודמים והקשר הבין-דורי מתחזק. אנחנו שואלים את עצמנו, היכן היו הורינו והורי הורינו בשואה, או בפוגרומים שפגעו בנו העמים שבקרבם ישבנו מדורי דורות? מי שילם מחיר על מלחמת ישראל או מלחמות ישראל? ומה עשו אבותינו לטובת הקמת מדינת ישראל, זו שנותנת לנו ביטחון, שמשרה עלינו הרגשת גיבוי, כשכולנו נהנים והדורות הצעירים ממשיכים לגרום לשגשוגה, כל אחד לפי יכולתו. כילדה שחוותה את הכרזת כ"ט בנובמבר ואת ה' באייר, עד היום אני חשה צמרמורת כאשר אני נזכרת בשמחה המתפרצת שאחזה ביישוב כולו, בתחושה של חלום של אלפי שנים שהתממש ושכל קורבן הצדיק את השגת העצמאות. אני זוכרת את האבל הנוראי שפקד אותנו כאשר נודע מהו מספרם של ההרוגים. 1% מכל היישוב הקטן נהרג בקרבות. עדיין, רק מעטים פקפקו בהצדקת מלחמת העצמאות. הייתה לי זכות להיוולד בידי המנדט ולהיות עדה למימוש החלום של הקמת המדינה. מי היה מאמין שכעבור 70 שנה, בתחומים רבים נהפך למעצמה חזקה ומובילה. אולם, אל לנו להתרפק על זרי דפנה והמלאכה עוד רבה. תפקידנו כמורים וכהורים להביא לתיקון החברה, להבטיח יחסי דו-קיום הדדיים המכבדים אותנו ואת שכנינו, כך שכל צד יצא נשכר, והצורך לשמור על היחסים. אני מתכוונת שיהיו יחסים שאינני יודעת מה יהיה טבעם, אבל החתירה עליהם חייבת להימשך. בימים האלה אנחנו עומדים בפני כמה ימים מאוד משמעותיים בלוח השנה שלנו. כאשר כל שנה עולה ויכוח לגבי ההשתתפות בהם, לגבי המשמעות של הטקסים בהם. ילדים לא פעם טוענים שזה נורא משעמם, ולמה בכלל אנחנו צריכים לחגוג או לציין ימים שלא קשורים אלינו ישירות, ואנחנו אפילו לא חוגגים אותם בבית. או דברים שקרו לפני 70 שנה, למה צריך לזכור דברים כאלה? אלה מעלים שאלות מאוד מאוד נוקבות. כאשר גם חלקים בחברה הישראלית כלל אינם מציינים אותם. החברה החרדית, החברה הערבית, מורכב להם בימים האלה, כאשר אנחנו מצפים שזה משהו שיחד אותנו כעם או כחברה ישראלית, אנחנו מגלים את המורכבות של זה. אני חושב שיש מקום לשאול שאלות. אני חושב שצריך לאפשר לילדים להתלבט ולהתחבט בשאלות האלה, כדי למצוא גם תשובה שתהיה רלוונטית עבורם. ואולי גם לשתף אותם כחלק מבחירת טקסטים וכחלק מהבנת המורכבות והמשמעות של טקסטים שונים שאנחנו מציינים בימים האלה. מורים, יום הזיכרון זה אחד מהימים הכי רגישים לנו במדינת ישראל. אני משפחה שכולה. אחי איתן, זיכרונו לברכה, נהרג ביום הראשון של מלחמת לבנון, ב6 ביוני 1982. דודי, חיים, זיכרונו לברכה, נהרג במלחמת השחרור ב-1948. לנו, כמשפחות שכולות, אנחנו לא צריכים את יום הזיכרון. כי יש לנו יום זיכרון, כל יום הוא יום זיכרון בשבילנו. יום הזיכרון נועד לכל שאר האנשים במדינת ישראל ולחלק מאנשי העולם. ולכן בנושא הזה אתם צריכים לנהוג בכל כך הרבה רגישות, בכל כך הרבה עדינות, לבדוק קודם כל האם בכלל יש משפחות שכולות אצלכם בכיתה, לאו דווקא שכול ישיר, אח, אבא,
בן דוד, אולי דוד שני, אולי סבא רחוק יותר. אני באמת מבקשת, תתייחסו לזה במערכת הערכים של המשפחה, שהיא משפחה שכולה, עם רגישות, עם הבנה ועם תובנה.